נעבוד ביחד. שיהיה לכם בהצלחה, נאמנות ואהבת אין קץ. תודה שבאתם. אנחנו טסים לנמל חיפה כי יש אונייה ליד גלפרין. בנמל, היית מאמינה? אונייה בנמל. וגלפרין. כל זה בחבילה אחת. קדימה. בוקר טוב, אורלי וגיא. אני נמצא כאן בנמל חיפה. הרבה אנשים מגיעים לכאן, לנמל, כדי לצאת מכאן להפלגות על אוניות פאר. זה כיף לצאת לשייט על אוניית פאר, אבל יש כמה דברים שכדאי לוודא שיש על אוניית הפאר שלכם לפני שאתם מפליגים אל החופשה החלומית. קודם כל, תעשו לי טובה, תוודאו שלאונייה שלכם יש שם מתאים. לא כל שם הוא שם מתאים לאוניית פאר. Royal Caribbeans, Golden Pacific, Oasis of the Sea, אלה שמות מתאימים. שם פחות טוב, טיטניק 2. עוד דבר שכדאי לוודא שיש על אוניית הפאר שלכם זה גלגל הצלה. אוניית פאר זה לא שעשועון טלוויזיה. אם חס וחלילה הספינה תטבע, חבר טלפוני או 50-50 לא יעזרו לכם. עוד דבר שכדאי לוודא שיש על אוניית הפאר זה קזינו. קזינו, בכל זאת, אנחנו ישראלים. למה עלינו על האונייה? מה, לראות את קפריסין? לא, את זה אפשר לעשות בטיסה. עוד דבר שכדאי לוודא זה מטע לכיבוי אש. אם חס וחלילה תפרוץ שריפה, אתם לא רוצים שהמים יכבו אותה. דבר אחרון, אני הייתי מקפיד שיהיה רב חובל, מנהיג, מישהו שידוות את הספינה לעבר חוף מבטחים, מישהו שידע לשחות נגד הזרם, מישהו שיוביל את כולם עד היעד. דרך אגב, גם בממשלה צריך אחד כזה. אנחנו כבר שנים מנסים להשיג אותו. אם תמצאו, תתקשרו אלינו. מכאן, מנמל חיפה, אני מחזיר את השידור חזרה אליכם, להרצליה. אני לא יודע אם אתה שמת לב, מאחוריך עברה האונייה שקוראים לה אילן אחד. הוא כמעט השליך אותך למים. אילן אחד, כן. מעניין איפה אילן 2. ביי, גלפרין, להתראות.